כן, ועכשיו אני רוצה להציג את האורח הראשון שלנו, יורם בן זאב, מכיר את פרשת הצוללות מאוד מקרוב, שמי שקיים כשגריר ישראל בגרמניה בשנת 2007 ועד 2012, אנחנו רוצים להגיד לו, ערב טוב יורם. ערב טוב, מסע אלחיר. מסע אמנור, אני חושבת שאנשים לא מבינים עד כמה אתה, קודם כל לא מרבה להתראיין בעניין הזה, ועד כמה אתה באמת מכיר את פרשת הצוללות מבפנים. טוב, אני לא יכול להקנות לאנשים ידיעה מעבר למה שהם צריכים רק לקרוא ולהזין. תראי, אני מכיר פרשת צוללת, הצוללת השישית. אני לא מכיר את פרשת כלי השיט הנוספים, כי לא עסקתי בהם. פרשת הצוללת השישית, אני התבקשתי על ידי ראש הממשלה להוביל את המסע ומתן, ראש הממשלה נתניהו, החל משנת 2019 עד לסיום בחתימה שהתרחש ב-2009, לא, והסתיים ב-2012, במרץ 2012, כששר הביטחון אהוד ברק נסע לגרמניה, התלוויתי אליו כדי לחתום על עסקת הצוללת השישית. זו ההיכרות שלי, שבעצם מתחילה עם ראש ממשלה קודם. בעצם מי ש... אני התמניתי על ידי ממשלת אהוד אולמרט, וזמן קצר לפני שנסעתי, לפני שיצאתי לברלין, ראש הממשלה זימן אותי אליו לשיחה, השתתפו שם עוד שניים, שלושה אנשים, ובשיחה הזאת הוא גם מפנה את תשומת לב הקנצלרית לכך שמהרגע, כלומר רגע הגיעי, כדאי יהיה לפתוח את הנושאים שמבחינתו היו חשובים מאוד, ונושא שמירה על פער האיכות בין... בין ישראל לבין שכנותיה, והדבר השני שבעצם הוא ביקש או הציע שאני אעסוק בו, זה להיכנס באמת לשאלת המיקומה של הצוללת בשיח וסיק שבין ישראל לבין גרמניה, וזה מה שעשיתי די מהר כשנכנסתי לתפקידי. אתה בכלל מבין למה הוא פונה לך? אהוד אולמרט פנה אליי, כי הוא מינה אותי, ואני קיבלתי את זה לגמרי, ואכן כשאני הגעתי באמת לברלין, זמן קצר לאחר מכן, מצאתי די באקראי מסמך שבו מדבר על אופציה של מדינת ישראל לרכוש את הצוללת השישית. לא היה חילופי תפקידים עולמים ביני לבין קודמי, התפקיד מסיבות שונות, ואני התגליתי, הנושא התגלה אליי פעם ראשונה כשאני באמת פתחתי את הנייר הזה, העברתי אותו לארץ, ומשלב זה תחילת 2008, מתחיל הדבר לנוע. הוא מקבל תנופה חזקה מאוד במרץ 2008, כשהקנצלרית מרקל מגיעה לביקור בארץ, נועדת עם ראש הממשלה אהוד אולמרט, דנים בין היתר, בין שלל הנושאים, גם בנושא הזה של, של הספקת הצוללת, ובכלל הנושא של פער האיכות שגרמניה אמורה לשמר אותו. ומפה ואילך הדברים רצים קדימה עד... ל-2009, בחירות 2009, ראש ממשלת ישראל הוא בנימין נתניהו, ומפה מתחילה סאגה פאר, מפה מתחילה פרשה חדשה בניהול המסע ומתן עם גרמניה על הצוללת השישית. יורם, אני רוצה להבין, אנחנו כאן עם יותר מדי פרטים. אתה 40 שנה בשירות החוץ, מה מפריע לך? באים כאן לקנות צוללות מגרמניה, זה הליך מקובל, בוא תשים את האצבע, איפה הבעיה? איפה אתה רואה את הבעיה? מה הבעיה? אין, בעצם אין בעיה הפך, אני הייתי חלק מהעניין הזה, אני דחפתי, קידמתי את זה ככל האפשר. מה לא מריח לך טוב? מה מפריע לך? לא, בתקופה שבה אני נמצא שם, לא, אני לא חשתי, לא היה לי איתותי הזקה, זולת אחד, כאשר ראש הממשלה הציע, ביקש ממני, בעצם ראש הממשלה נתניהו, ביקש ממני להוביל את המסע ומתן, אני גם שאלתי את עצמי, שאלתי גם את עוזי ארד, שהיה יושב ראש המועצה לביטחון לאומי. הרי תחת השגריר בגרמניה, יש מערכת מאוד גדולה של משרד נציגי, שליחות משרד הביטחון, משרד גדול מאוד, חזק מאוד, כולל קניינים, יש נספח צהל, יש קבוצת קצינים גדולה מאוד שיושבת בקיל בנושא של חיל הים. מה מצא ראש הממשלה דווקא לבקש שאני אוביל את המסע ומתן הזה? כי זה בעצם לא טרמס. ומה התשובה שלך? לא התשובה שאוזי נתן, אלה קשרים של ראש הממשלה שהיה איתך בעבר, באיזה נושא שאני לא יודע אם אני צריך לדבר עליו או לא לדבר עליו, הוא לא קשור בכלל נושא הצלות. ואתה משתכנע? וחוסר אמון במידה מסוימת של ראש הממשלה במערכת הצבאית, כי היו דיונים בארץ,
וחלק מאותם הבכירים שאתם תראינו, וגם תראינו גם היום בהמשך, התנגדו לרכש הצוללת השישית. למשל, הרמטכ"ל אשכנזי התנגד לרכש השישית, בוגי יעלון התנגד לאחר מכן, הרבה מאוד התנגדו לרכש צוללת. ובצורה מוזרה, היו הדלפות בנושא של התקדמות המסע ומתן על רכש הצוללת השישית. ראש הממשלה, ככה נאמר לי, חושש מאוד שיהיו הדלפות, חושש מאוד שיהיה גניבת דעת, חושש מאוד שהדבר יתורפד ויפריע לגרמנים להתקדם איתנו במסע ומתן, ועל כן הוא רוצה שאתה תוביל את זה. קיבלתי, זה היה, מבחינתי זה היה בונוס, זה היה מעניין מאוד. מתי אתה בעצם בדיעבד, מה אתה מבין? מתי מגיע הרגע שבו אתה אומר, רגע, יש פה משהו ממש לא קשר? האמת היא שהייתי די איטי בהבנה, והדבר הזה מתעורר כאשר אביב דרוקר, שאותו ציינת, באמת הראשון פונה אליי, ואנחנו משוחחים על העניין הזה, ואז מסתבר לי שבעצם מאחורי הדפדפות האלה קיים עולם נוסף שאני לא הייתי, בזמנו לא הייתי כל כך מודע אליו. כמובן לא הייתי מודע לעצם העובדה שראש הממשלה בעצם כחד הסתיר את זה מכל המערכת, או במידה רבה מהמערכת. אני גם לא ידעתי שחלק נכבד מהאנשים המקיפים את ראש הממשלה, אז הם באמת גם לא היו לא רק חשודים ולא נאשמים, היו מעורבים, ידיהם היו תבולות בנושאים כספיים, והיום הם עומדים לדין בנושא הזה. כאשר ראש לשכה, כאשר היועץ לביטחון לאומי, כאשר קבוצות, בר יוסף, כאשר אפילו מפקד מחי, בשם מחי, היום הוא כבר לא, אבל מחי נחשד וכולי, אז פתאום מתעורר בי הספק, האם אנחנו הלכנו באמת בדרכים, לא רק המקובלות, הכי נורמטיביות שיכולות להיות בנושא של רכש וכל כך מורכב, ובנושא של הביטחון האסטרטגי של מדינת ישראל. על כל אלה, כאשר מסתבר שראש הממשלה, ראש הממשלה אישר לימים לגרמנים למכור צוללות למצרים, מבלי לידע את הרמטכ"ל, את שר הביטחון, את מפקד חיל הים, פה הדברים מתחילים להתחבר, כי את האישור הראשון למכור שתי צוללות... לא, היו שתי עסקאות. היו בדיוק. של שתיים משון מחות, נכון, ושתיים משון דרגות. נכון, נכון. השתיים משון מחות, 2010, נדמה לי בפברואר, מרץ, יש מפגש ראשון גדול יחסית בין... וזה בין לא צורם לך? אז, לא, אז אני יושב בישיבה הזאת הראשונה, כאשר... מצד אחד הקנצלרית מרקל ושני עוזרים, מצד שני ראש הממשלה נתניהו ושניים, שלושה עוזרים, מוזי ועוד איזה מישהו, ואני, וראש הממשלה מבקש ממני לפתוח את הדיון הזה של מה אנחנו רוצים מהגרמנים, ובתשובה מרקל אומרת, כן, הכל מקובל אלינו, לרבות הציפייה שלכם למחירים של השתתפות שלנו בעלויות של הצוללת, אבל יש בקשה מראש הממשלה, אני מבקשת שאתם תאפשרו לנו למכור צוללות למצרים. ראש הממשלה התיר, ותגובתו של שר הביטחון אהוד ברק, שהיה שם, היה, אם כך הדבר, אני מבקש מיד שנקים ועדה משותפת לשנמוך שתי הצוללות האלה, כדי שלא יגיע, שהכלים יגיעו, אם יגיעו למצרים, יגיעו ברמה כזאת שאנחנו נוכל להסתכל אל הסיכון בעיניים פקוחות. וזה מה שקרה. לא הוקמה ועדה כזו. אז תראה, אני ישבתי שם, לא ישבתי כאן. אני לא יודע אם לא הוקמה או כן הוקמה, אבל אני יודע שהיה פיקוח די מרוכז בנושא הזה של ההסכמות שלנו על הצוללת, על הסבב הראשון, ששונה לחלוטין מהסבב השני, שבו ראש הממשלה מאפשר צוללות, לא משום כך, לא מקימים ועדה כזאת או אחרת, לא נועצים באף אחד, גם לא מספרים את זה בעצם למערכת, לרמטכ"ל, לשר הביטחון, הוא לא יודע על זה, הוא יודע את זה בדיעבד. עכשיו תשאל אז אוקיי, מה זה מפריע לי היום? אני אגיד לך מה מפריע לי, כמה שהסיפור הזה חוזר על עצמו, ומכיוון שאני דור שביעי, וכיוון שהמדינה הזאת יקרה לי, מכיוון שהנכדים שלי היום התגייסו, האחרונים התגייסו עכשיו לצבא, אני דואג למדינה הזאת, וכאשר הסיפור הזה קורה פעם אחת עם הצוללות, פעם שנייה עם F-35, פעם שלישית, כאשר עושים אפילו הסכמי אברהם, שהם נהדרים, אבל שר החוץ ושר הביטחון לא יודעים על קיומם של ההסכמים האלה, עד שהדברים מובלים, יש פה איזושהי תקלה,
שאם אנחנו לא נבחן אותה, ואם לא תקום ועדת חקירה ממלכתית מלאה, כפי שאתה יוסי מציין, לא נדע את האמת אף פעם, אבל זה פחות חשוב. אנחנו נחזור על הדברים האלה, חזור ושנו. וזה אסור שיקרה למדינת ישראל. תודי, אני שואלת את עצמי במצב הזה שאני מסתכלת, הרי זה צוללת, זה לא עכשיו עת, זה לא חמגשית, זה צוללת. אני חושבת על כמות האנשים שצריכים להיות מעורבים בדבר הזה, והשאלה שאני שואלת, האם גם הצבא, האם גורמים בצבא, האם גורמים במערכת הביטחון, בכלל מבינים את עומק ה... נקרא לזה אולי עומק השחיתות לכאורה, שנכנסה גם לתוככי הצבא עצמו, ומערכת הביטחון עצמו. יש קבוצה גדולה מאוד של אלופי צה"ל, בכירים ביותר, שהצטרפתי אליהם להגשת התצהירים לבג"ץ, לפתיחת ועדת חקירה ממלכתית שמתקדמת היום. אותה קבוצה גם פוגשת ממש בימים אלה את ראשי המדינה, פגשה שרים שונים, והיא תפגוש את ראש הממשלה בעתיד הקרוב, ולהבהיר בפרט, לשים על השולחן את הדילמות האמיתיות שקשורות לביטחון הלאומי של מדינת ישראל, שרק ועדת חקירה ממלכתית בראשות שופט בית משפט עליון, לא, היא לא תפתור את זה בלעדי זה. זה לא יקרה. אתה יודע, אני שומעת אותו, אתה אומר שבעצם אתה נשלחת על ידי נתניהו, ואז היועץ המשפטי בא ואומר, לנתניהו אין שום קשר בכלל הפרשה הזאת, לא נמצא שום קשר. זה בכלל מסתדר לך? תראי, אני לא יכול לייעץ ליועץ המשפטי לממשלה שום דבר, זולה דבר אחד. אני ישבתי ב-433, בארבע מפגשים, של ארבע שעות כל אחת מהם, לאחר מכן השלמות טלפוניות. היועץ המשפטי לממשלה לא צריך לעשות הרבה, הוא צריך לבקש מ-433, אולי הוא עשה את זה אגב, לבקש מבקשה, תנו לי את העדות של X, אני אסתכל על העדות, ואז אני אקבל החלטה, אבל הוא עשה את זה עוד לפני שאני בכלל גמרתי את העדויות שלי. ההחלטה שלו שאין פה נאשם, אין פה אשם, אין פה נאשם. בזמן שאתה בא לחקירה, הוא יוצא בהצהרה הזאת. יכול להיות, יכול להיות שהוא ידע דברים שאני לא ידעתי אותם. אני חשבתי פעם שאני יודע הכל על מה שאני, על הדברים שאני, היו בתיק שלי. יכול להיות שהוא ידע דברים שבאמת פתרו אותו. מה שכן נאמר, ואני לא יודע אם לייחס את זה ליועץ המשפטי לממשלה או למקורביו, או למקורבי ראש הממשלה, בשלב מסוים הייתה טענה שיוחסה ליועץ המשפטי לממשלה, שהוא חושש שיפתחו את הדברים האלה, הקנצלרית מרקל תעצור את אספקת הצוללות לישראל, וזה יהיה, תקלה ביטחונית מהמדרגה הראשונה. אז אני לעניין הזה אמרתי לקבוצת אנשים מספיק בחירה שיכלה להגיע ליועץ המשפטי. אני שוחחתי עם היועץ לביטחון לאומי של מרקל, ויבואו זיירד, מכיר אותו היטב, באותם שעות שזה נאמר, ושאלתי, תגיד לי, יש, אומר לי, אין סכנה, המחויבות של מרקל לביטחונה הלאומי של ישראל היא מעבר לכל שיקול. כלומר, זה לא טעון שמחזיק מים. אתה עלית את השם של מרקל. איפה מרקל בתמונה הזו? מה היא יודעת לגבי המעורבות של נתניהו, ולגבי הפגישה של רובי ריבלין, נשיא המדינה ב-2015 עם מרקל? טוב, זה אני לא יכול, אני לא יודע מה היא יודעת. אני יודע שבכל הישיבות המשותפות שבא, ואני חושב שהייתי בכל אחת מהישיבות, כמו גם עוזי, אני חושב שמרקל ידע היטב מה, איך ראש הממשלה רואה, אני מדבר על נושא הצוללות, הנושאים אחרים אפשר לדבר רק על הצוללות. רק על הצוללות. היא ראתה, הוא הצליח להחדיר בה את ההבנה שהעורף האסטרטגי של מדינת ישראל אין בו זולת הים, זה העורף האסטרטגי, צריך לשמור על הים. ואת זה מרקל הבינה ואמרה, ולכן אנחנו נספק. לאחר מכן נכנסו עוד אלמנטים לתוך השיחה. למשל, ראש הממשלה אמר גם שבשלב זה גם תהיה התקדמות בנושא הפלסטיני. ומרקל אמרה, ישראל תיקח סיכונים, אנחנו ניקח סיכונים כפולים כדי לעזור למדינת ישראל להתמודד עם הסיכונים שהיא לוקחת. אבל זה לא קרה. זה לא קרה, כי לא לקחו סיכונים ולא התקיים תהליך. לא התקיים שום תהליך מאז. משפט סיכום שלך, איך אתה רואה את הפרשה הזו, מעבר לוועדת חקירה ממלכתית שצריכה לקום, מה מטריד אותך פה? ובנוסף אני רוצה לשאול, האם באמת נתניהו ביקש שעוזי ארד לא ידע מהסיפור הזה? ביקש ממך. הוא ביקש ממני לא לדווח לעוזי. הוא ביקש ממני לדווח לעוזי. נתניהו ביקש ממך.
אמר לי, הוא לא אמר לי למי לא, אמר לי, אתה מדווח רק לאבריאל בר יוסף. זה לא נשמע לך תמוע שבעצם אתה מדווח למספר 2 ולא למספר 1? ברור שזה משהו, ואני גם שאני ניסיתי לשאול את השאלה הזאת, אבל מכיוון שאני לא, אני יושב בברלין, אני לא יושב בירושלים, במטה, וכשראש הממשלה או הוצאה לביטחון לאומי מחליטה איך לנתב את החומרים, אז זה מה שהיא עושה. לא יכולתי להעיר לגבי השאלה הזאת. אבל שאלתי ושוחחתי לא פעם עם מוזי בנושא הזה. היו בינינו הרבה מאוד הסכמות, הרבה מאוד חילוקי דעות, אבל היה זרם בינינו, כמו עם גורמים אחרים, זרם בינינו הרבה מאוד מידע. איפה כל זה נעלם בסוף, באיזה מקום נכנס לחור שחור, זה אני לא יכול לדעת. יורם בן זאב, תודה רבה לך על, על השיחה. כן, כל פעם שאני שומעת עוד ועוד מידע, זה... מדהים. זה פרשה שאין חמורה ממנה. מדהים שנתניהו אומר לך לדבר עם אבריאל בר יוסף בצורה ישירה, ולא להתקן את עוזי ארד. לא, הוא אומר לי לדבר עם אבריאל בר יוסף. הוא האיש, הקונטקט, הוא אמר את זה גם באנגלית. He is the point of contact שלך. וזה מה שקרה, אגב, זה היה פרטי טבעי. אוקיי, אז איתו, אני ניהלתי שיחה. אין את זה ביותר, אפילו השפה היא שפה אפילו של מוסד, של כאילו משימת מוסד, point of contact. יורם בן זאב, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה. תודה.